ילד קם בבוקר, הולך לבית הספר ונכנס לכיתה. הכיתה שלו נראית קצת כמו בית. יש בה מקומות שאפשר לשבת בהם לבד וללמוד. יש מרחב ללמוד עם אחרים, ומקום מפגש לכיתה כולה, כמו שולחן עגול וגדול, או מרבד לישיבה במעגל על הרצפה. המורים הכינו לו מראש משימות מגוונות, שימשכו אותו להתקדם ולהעשיר את עצמו במגוון מקצועות, לשאול, לחקור לבד או עם עוד ילדים, לחפש דרכים ללמד אחרים. הוא שואל באופן ספונטני שאלה שמעניינת אותו. המורה מעורר דיון. כל מה שהמורה תכנן יכול להשתנות, כמו בבית. אחד הילדים הפריע לשיעור או השתולל בכיתה. אחרי שהמורה מציבה לו גבולות, היא מזמנת שיח על למה זה מפריע לנו. הילדים שואלים מה אפשר לעשות כדי שזה לא יקרה. הכללים להמשך החיים המשותפים נקבעים ביחד. בחלק מהזמן, הילד יכול לבחור תחומי עניין שמעניינים אותו ופשוט ללמוד אותם. בזמנים אחרים, הוא יוזמן להתקדם במתמטיקה, אנגלית או שפה. המורים שלו מכירים אותו מאוד מקרוב, חושבים הרבה ומדברים איתו על איך נכון לו ללמוד ולהתקדם, ממש כמו בבית. בסוף היום, כשהוא חוזר הביתה, נדמה לו שהבית שלו נראה קצת כמו כיתה. גם פה וגם שם, הלמידה היא של הראש ושל הלב. למידה של היחיד ושל הביחד.